אז מתחילים סייעתא דשמיא, המלחמה, עמוד ג' ואות. כשיש מלחמה גדולה בעולם, מתעורר כוח משיח. עת הזמיר הגיע, זמיר הריצים, הרשעים נכחדים מן העולם והעולם מתבשם. כל הטוב נשמע בארצנו. היחידים הנספים בלא משפט, שבתוך המהפכה של שטף המלחמה, יש בה ממידת מיתת צדיקים המחפרת. הסתדרתי. עולים הם למעלה בשורש החיים, ועצמות חייהם היא ערך כללי לטובה ולברכה אל כלל בניין העולם בכל הרחב ומובדת. ואחר כך, כתום המלחמה, מתחדש העולם בו חדש, ורגלי משיח מתגלים ביותר. לפי ערכה של גודל המלחמה, בכמותה ואיכותה, ככה תגדל הציפייה לרגלי משיח שבא. מלחמת העולם של עכשיו, ציפייה נוראה, גדולה ועמוקה יש בה, מצורף לכל גלגולי הזמנים והוראת קץ המגולה של התיישבות ארץ ישראל. בדעה גדולה, בגבורה עצומה ובהיגיון עמוק וחודר, בתשוקת אמת וברעיון בהיר, צריכים לקבל את התוכן הניסה של אור השם המתגלה בפעולה נפלאה בעלילות המלחמות הללו בייחוד. בעל מלחמות זורע צדקות, מיח ישועות, בורא רפואות, נורת יעילות, אדון הנפלאות, המחדש בתורו בכל יום תמיד מעשה בראשית. אור חדש על ציון, תאיר, ונזכה כולנו מהרה לאור. חבוד, אני רוצה להסביר. אני חושב את הפסקה הראשונה. הפסקה הראשונה, הוא מסביר בעצם שמלחמה זה תקופת מעבר אפשרות לסנן ואת הרוע מן העולם, ומה שהוא אומר לגבי, ויש צדיקים שהם, הצדיקים שנספים, מיתת יחידים שנספים, הם באים לתקן את ה... לתקן על הפרט, על, על הכלל. ומה שהוא אומר פה, שככל שהמלחמה יותר גדולה, ככה זה בעצם יותר טוב, וזה בעצם כמו ירידה לצורך עלייה, ומסתם מלחמת ששת הימים, כמה שהייתה לכאורה הכי גרועה. אנחנו לא מדברים על מלחמות ישראל פה. אין בעיה. לא, בסדר, זה דוגמא. זה לא דוגמא, מלחמות של אמת. אוקיי. הנושא פה זה מלחמות בין הגויים. אוקיי. שישראל לא מעורבים בהם אפילו. זאת אומרת, צריך לראות באיזה קונטקסט הוא כותב את זה, זה מלחמת העולם הראשונה. קונטקסט, צריך לראות איפה הוא נכתב. מלחמת העולם הראשונה, היא התחילה, אנחנו לא יודעים איך, מה הסיבות שגרמו לה, ונקלעו למצב שלא יודעים לצאת ממנו. זאת אומרת, בעיני אנשים היה סוף העולם. ייאוש טוטלי. לא יודעים איך לצאת מזה. הם רק רואים, הרוגים, אלמנות, יתומים, אנשים גבוהים, הכל הרוס. ויורים מכל הכיוונים. ונהרגו עשרות מיליונים. קיצור, ייאוש טוטלי. כל כדור הארץ, כולם מיואשים טוטלית. זה אוטוטו, זה אפוקליפס, חורבנו של עולם. יש רק אדם אחד. אדם אחד ויחיד, מלא אופטימיות אדירה, שהמהלך הזה הולך לחולל אור נסף של העולם. תחיית כל העולם כולו. על ידי אורם של ישראל. שתדעו, המלחמה פרצה בתשעה באב. ואותו בוקרו של הכרזת המלחמה, הרב קוק טפח על כתפיו של בנו הרב צבי יהודה, אמר לו, אל תדאג, היום נולד המשיח. כולם בפסימיות טוטלית, ואנחנו רואים מכתביו, גם פה וגם באיגרות וכו', וכל מהלך המלחמה כשהוא חוזר, אופטימיות מוחלטת, אמונה בטוחה, הדבר הזה יכול להיות גאולתם של ישראל, שתביא גאולה לעולם כולו. עכשיו הוא מביא מקורות.
מאיפה התחושה הזו? שיש מלחמה גדולה בעולם, מתעורך כוח משיח. זה נשמע משפט מהפכני ביותר. המלחמה, המלחמה גדולה בעולם, זה חורבנו של העולם, ולא טובת העולם. והרב אומר בדיוק להפך. ככל שהמלחמה יותר גדולה, יותר יש ציפייה למשיח. זה כתוב במדרש רבה. בהקשר של המלחמה של אברהם עם ארבעת המלאכים, אומר המדרש, אם ראית מלכויות נתגרות זו בזו, תצפל, תצפל למשיח. ובמהלך הפרק הזה הוא יסביר. מדרש זה? לא רק שאנחנו מאמינים שכתוב במדרש, הוא יסביר מה ההיגיון של הדבר. איך באמת זה מקדם את הדבר. מה המדרש? בראשית חמד. בקיצור אומר ככה, כשיש מלחמה גדולה בעולם, מתעורר כוח משיח. עת הזמיר הגיע. איפה זה כתוב? שירה. מה הפשט? הגיע אביב. מה? הגיע זמיר. זה זמיר. ציפור. שזמרים. יש אומרים שזה ציפור. יש זמירה שזמרים. את הזמיר הגיע. איך הרב מפרש את הפסוק הזה? על מה מדובר? או שזומרים בשדה, קצת. קוצרים את הראש על העריצים. יש משטרים שעומדים בראש, אנשים עריצים. כל המדינה היא כולה עריצות נוראה. הגיע הזמן לטהר את העולם מהרשע הזה. הרשע הזה השתרש יותר מדי, ואין מנוס מאשר לנקותו את העולם, מאשר על ידי מלחמה גרנדיוזית, ענקית כזו, שתמוטט אותה את כל המשטרים האלו, ותתאר את העולם. אבל הקושיה עולה מאליה כמובן. כן, אבל הכדורים והפגזים לא מגיעים רק על ראשם של העריצים. באופן עיוור, יורים בכל הכיוונים. סתם יושב זוג נחמד בבית, ארוחת בוקר, הוא קורא פגז, הוא הולך. הוא לא עשה שום דבר רע, שאנשים טובים, אנשים חפים מפשע מתים במלחמה. אז הוא טוען שזה זמיר עריצים, ואז הרשעים נקרדים מן העולם, והעולם מתבשם, אז העולם יותר טוב. כל הבועשה וכל הסירחון של הרשע הזה נעלם, העולם מתבשם. במקביל, כביכול, במקרה, מצד אחד חורבנה של הסיביליזציה האנושית, על ידי המלחמה. וכאילו במקרה, בארץ ישראל, הניצנים נראו בארץ. ארץ גם מתחילה בפרוח. יהודים מתחילים לטפטף לארץ ישראל, לאט לאט, ומעבדים את אדמת ארץ ישראל. וכל התור נשמע בארצנו. שאת התקופה שלא שמעו כל התור פה. כל כזה היה מדבר מוות, ואפילו ציפור, לא היה מה לחפש בו. אז ארץ ישראל מתחילה להיות פורחת וצומחת, זה מביא ציפורים, ניצני התחייה מתחילים בארץ ישראל, ובמקביל לזה חורבן טוטלי של כלל העולם. האם זה במקרה, או שזה יהיה נשם שמכבדת. רומא נופלת, ירושלים עולה. זה מה שקורה. בתרבות אירופה, כל הרשעה שזה כולל, הולכת להתמוטט טוטלית, לפנות את מקום למלכות ישראל. טוב, אבל בכל המערבולת הנוראה הזו של המלחמה, כפי שאמרנו, לא רק רשעים נקרדים, שגם צדיקים, אנשים טובים, גם יהודים, גם גויים, חסידי אומות העולם, וסתם אנשים, לא דווקא צדיקים עליונים, חפים מפשע, שלא עשו שום דבר רע בחייהם, וגם הם נהרגים במאות אלפים ובמיליונים. אז מה החשבון פה? מה החשבון האלוקי? היחידים הנספים בלא משפט, כלומר לכאורה בלא משפט, זה לא צודק, הם לא עשו שום דבר רע. אבל יש משפט אחר, לא משפט ברמת הפרט, אלא ברמת הכלל. שבתוך המהפכה של שטף המלחמה, יש בה במידת מיתת צדיקים המדברת. כלומר, המתתם של אותם חפים מפשע
מביאה כפרה לעולם. איך זה עובד? מה זה המושג הזה בכלל? מיתת צדיקים וכפרת. מישהו יודע להסביר? לא. מה זה מיתת צדיקים וכפרת? שצדיק בגלל הגדולה שלו, כל הזכויות שיש לו, שכביכול שהוא נפטר, אז זה בא כפרה עליי. כמה אתה אומר כאילו וגם אתה זכר, זאת אומרת, אתה הולך להגיד שקרים בו. לא, זה... זה המכה של אדם, לא כאילו. זה אמרו אמת, לא כאילו. שהוא נפטר. כאילו זה לא אמת בעברית, אתה יודע. אתה יודע שזה נכנס בשגרת הלשון כאילו, כאילו, כאילו זה דהיינו. אבל כאילו זה לא דהיינו. כאילו זה, הכוונה לא אמת. כאילו, כאילו חכם, אבל באמת הוא טיפש. טוב, סליחה להפכה, תמשיך. מאחר? מיתת צדיקים, אני מבטיח לא להפכה. גם אם תגיד כאילו. כשצדיק נפטר, אז כל הזכויות שלו... כן. לפעמים יש איזשהו משהו בעולם שהעם ישראל צריך לעבור, וזה או שהוא עובר את זה, באמת יש הרבה נספים, או שפשוט בורא עולם לוקח צדיק אחד את כל הזכויות שלו, וזה בכפרה לעם. כלומר, אחד מרשיע והשני חוטף. מה שאתה טועה. נכון? זה מה שמעת, נכון? לא, לא, הוא לא אמר את זה. הוא אמר, יש קבוצה שחטפה. זה עם שלם. עם שלם, הוא קבוצה, הוא עיר, לא חשוב מי. לוקחים מישהו אחר, שלא עשה שום דבר, מי יסחים אותו ואני מפוס. זה גם פוגע בהם, אבל בסופו של דבר. אני חושב שאפשר... לא, למה אתה מחייר? זה מה שאמרת, נכון? כן, שראיתי כתבה, אני לא זוכר לזריה בגדול, שהוא חלם שעם ישראל צריך לעבור איזשהו משהו, ואז ברור למה אמר לו, זה או ש... אני יודע שמה שאתה אומר לו, המצאת אותו, ושמעת את זה בהרבה לוויות. אז אני חושב שהצדיק באמת... ירד דודי לגני ולקעת השושה. אני חושב שהצדיק לוקח את הדברים האלה מראש, שהוא כביכול... יש רק בעיה אחת עם ההבנה הזו. לא יאכלו אבות על בנים, אבות אכלו בוסר ושיני בנים תקהנה, אומר התנ"ך. כלומר, מה הצדקה, מה הלגיטימציה, מה היושר, מה המוסר שבדבר? אתה עושה חטא והוא רוטף. אתה תחתור על חטאיך, הוא לא עשה שום דבר. בהקשר לעם ישראל אני יכול להבין את זה שיש ערבות הדדית. ערבות קולקטיבית, נכון, זה כן, אבל למה שאתה תחטוף והוא לא? טוב, אלא רק, זה השליחות שלו בעולם כצדיק, לא? השליחות שלו זה לחטוף הכל. לא, רק זה שהצדיק הולך זה גם חיסרון לבן אדם. הצדיק. אתם יודעים מה שאתם אומרים עכשיו זה בדיוק היסודות הנצרות? לא, חשבתי, זה שאמרו לישו שהוא בא לחטוף. כן, את עוונותינו הוא סב עליו. הפסוק הזה נאמר ביחס לעם ישראל, ותכף להסביר מהפרשנות. הם טוענים שהפרשנות של הפסוק הזה הוא ישו. עוונותינו הוא סבלם, והוא קיבל עינוי שיש בעינוי הזה בכדי לכפר על כל חטאות האנושות מתחילת הבריאה עד סוף כל הדורות כולם. כלומר, מאז שעונה ישו, אתה יכול לחתוך חופשי חופשי, לא יקרה לך כלום. הוא שינה ועובר דרף לכל הדורות. מיתת צדיקים מכפרת. זה בדיוק מה שהסברת עכשיו. אני יודע שאתה לא אשם. כשרק אתה דגלמת מה שכאן, ששמעת כל מיני דרשות. לכן אני... כן. קודם כל, אין באמת בעיה בכך ש... כאילו, כשהתנ"ך, כשנראה לי זה קהלת, נכון? הוא אומר בתמיה, אבות אכלו בוסר ושני בנים תקהנה, זה אומר שהמציאות היא ככה, ושבאמת... טוב, זה לא צודק. הרי על הכתוב זה דבר, אין לתמונה בין עוול צדיק וישר, ואין לך יותר עוול מזה. נכון. אז איך... הוא תומה על איך זה קורה, והרמב"ם מסביר... נראה לי בחלק ג' במורה נבוכים, הוא מסביר שהרוע שבעולם הוא בגלל בני אדם, זה לא מאת השם. ולכן כשצדיקים מתים וזה כאילו מכפר על שאר האנושות, אז כאילו... הוא אומר הצדיקים מכפר על האנושות? לא, לא יודע אם הוא אומר את זה, אבל אם אנחנו מסבירים את זה... זה אומר שהרוע, עד שאתה קובל זה בשמיה. נכון. תבדוק מאיפה הרוע בא. רוע ראשון, בגלל שאתה לא אוכל דברים לגולים שעולה לך בבטן, אז מה אתה רוצה מריבו של עולם? רוע שני, אתה מקנה באחרים, יש לך מחלות נפשיות. מה אתה רוצה מריבו של עולם? תפסיק לקנה. רוע שלישי זה מלחמות, אחד עם השני. נכון, זה מלחמות, אז בגלל... אז אנחנו עושים רע, זה לא... נכון, ואז בעצם אתה לא יכול, אתה לא אומר שהקדוש ברוך הוא הורג את הצדיקים בשביל לכפר על אנשים אחרים, אלא אנשים הורגים צדיקים
כי אנשים רעים. זהו. ואז זה לא שהצדיקים הלכו כפרה על הרשעים. ואז אם הם כבר מתים, אז אפשר שכפרה. ככה אני יכול להסביר את זה. אנחנו צריכים להסביר, כי אין מנוס, זה כתוב בגמרא, מיתת צדיקים מכפרת. כמו שכתוב בגמרא, עין הרע. אבל האם זה אומר, בגלל שזה כתוב, זה מה שהרמון חושב? הפרשנות הטיפשית שהרמון נתן לה? יש מילים. כתוב, מיתת צדיקים מכפרת. כתוב בגמרא, עין הרע. אבל אני לא יודע אם אתה נולדת במחוזים אפלים כמו ארצות ערב, אז כל היהודים שגדלו בארצות ערב, יש להם במוח כל מיני שיגונות ביחס לעין הרע. חושבים שהעין שלך היא מוציאה איזה עין אלקטרונית כזה, אנרגיה שלילית והורסת. אז הם מסתתרים שלא תראה אותם. כל זה, זה בא בתפיסות אליליות קדומות. כתוב עין הרע בגמרא, אבל זאת לא הכוונה בכלל. כתוב בגמרא מיתת צדיקים מכפרת, אבל זאת לא הכוונה הזו. הכוונה הזו באה מהנצחות. אז באיזה הקשר זה מסופר הסיפור הזה? כמו נפתח את הגמרא. הקשר הוא כזה, על רבי זעירא. שמעת על רבי זעירא, נכון? צדיק גדול. פעם, שנבין מה גדולתו וציטוטו של רבי זעירא, הוא ילווה כסף למישהו. ויצא לטיול לילי עם אשתו פעם. עם מי הוא פוגש ברחוב? בדיוק את האדם הזה שהוא ילווה לו כסף. עכשיו הוא זיהה אותו מרחוק שהוא מתקרב לכאן. והוא לא רצה להביך אותו. לא תהיה לו כנושה. מה הוא עשה? לפני גב, מתחיל לברוח. הוא רואה מישהו הולך ככה מהר במסע הרחוב. חשוד. גם הוא העיץ את צעד הזה לקראתו. הוא רואה שהוא בעצם מצליח להדביק את הפח, מתחיל לרוץ. הוא רואה, זוג ככה רץ באמצע הלילה, כנראה שהם גנבים. אז הוא אומר, אחריות חברתית, הוא רץ אחריו לתפוס אותם, לתקול אותם. אז רבי זעירא מתחיל ממש לעשות ספרינט, הוא רץ מהר מאוד, עם אשתו, תופס אותה ביד ורץ, ובורח מהם, ממנו. לא, מגיעים לזה סיום סמטה. זהו. איך קוראים לזה רחוב סגור? אין מוצא. מה הוא רואה? תנור. ממשל אהבות, נוראיות. לעולם. יזרוק את האדם את עצמו לכבשן האש, ואל ילבין פדר על חברו. קפץ לתוך האש. הוא ואשתו. לתוך התנור. מה הוא במה? אה? למה הוא במה? מה אתה רואה? זה המורחה. לא, גם הוא. חרוך השוקיים. ונכנסו לתנור. אשתו מתחילה לצחוק עליו. ותראה, השערות של השוקיים בכלל נסחפות. והיא לא, היא נשארת בשלמותה. ותדע, עוד את הצדיק שממנו. ואז קראו לו הרבי זעירא חרוך השוקיים. עכשיו, למה קראו לו זעירא? זעירא בארמית זה קטן. והיא נמוך צ'יק כזה. והיא צדיק גדול, מלא אהבה על כולם. עכשיו, הוא יגר בשכונה של ערסים לה, מושתקים. פעם שאני נכנס, זורקים עליו קופסאות וקונצרבים ועקרניות רקובות וכללים אותו וכו'. הוא לעולם לא הגיב. אתם צריכים להם הערת פנים. ובאמת חכמים כעסו עליו. אמרו זה, כל תמיד חכם שלא נוקר ונותר, הוא תמיד חכם, כבוד התורה, אתה צריך להגיב, אל תיתן להם ככה לבזות את התורה. והוא משלו. המשיך. ביחס של חיבה ואהבה כלפי כולם. גם אלו שמבזים אותו. וככה הוא חי בתיו, בשכונה הזו לאורך ימים. מגיע יום אחד, דרכו של עולם, הוא נפטר. אז כל הערסים האלו שברחוב, אמרו, איפה הקטנצ'יק הזה שכל יום עובר? אנחנו זורקים עליו עגבניות, הוא מחייך לנו וכו'. זה חסר להם, הדמות המסתורית הזו, מלאת האהבה, שנעלמה, שאומנם הם פגעו בה, אבל הם עשה הריצו אותה. וכשהוא נפטר, הם חזרו בתשובה. ועל זה אומרת הגמרא, מיתת צדיקים מכפרת. אז כלומר, מה המשמעות? כשההמון סובב את הצדיק, מרגיש בחסר שמשאיר את הצדיק בהסתלקותו, זה מעורר אצלו תשוקה להשלים את אותו חסר. היה מלא טוב פה שהוא הלך. אז כל אחד מאיתנו לוקח לעצמו חלק מהטוב הזה, ומתקן את עצמו. מכפר במילה של תשובה. מביא תשובה לעולם. אז זאת הכוונה. זה לא שרבי זעירא נהרג משמיא כדי לכפר על הפושטקים האלה.
מת, כל אדם מת על עוונותיו. אין מיטה ולא עוון ואין ניסורים בלא חטא. יש חשבון אלוקי, למה כל אחד מת בצורה כזו, באיזה גלגיל כזה וכל יום כולי. עכשיו, כשהוא מסתלק, זה עושה רושם. אגב, זה התפקיד של כל מי שהיה אמור לעשות הספט. הוא צריך לעורר תשוקה בציבור להשאיר את החסר. זאת לפאר, כמובן בלי להגזים. אסור להגזים, כי אחר כך אתה מסבך את המת. לפעמים כותבים על הקבר, הרב, הגאון, הצדיק, יסוד עולם, פדיף, בלה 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 בלה. מגיע לעולם העליון, אתה הגאון צדיק את הלאה? בואי נעבור לה לבדוק אותך. אתה נידון לפי מה שכתוב על המצבה. הרב קוק למשל ביקש שלא יכתבו תומה. בקושי הוא הסכים שיכתבו רב. כי אדם נידון על פי מה שאומרים עליו. אז זה לא טוב לשקר. אבל יש הרבה תכונות חיוביות באדם. אותן תכונות צריך להעלות אותן על נס. ולרגש את הציבור על כל התכונות הנפלאות האלו, כדי שירגישו בחסר, וזה עורר בהם תשוקה לקחת חלק מזה. ואז אותה אנרגיה חיובית לא נעלמת, מתפזרת בין הנפטרים. אז מיטת צדיקים מחפרת. זה הפשט. כמובן, לא שהוא מת, כפרה עליו. כמו שאומרים, זה שומע בגלל. טוב. הרב, איזה גמרא זאת? שדר גוגל. שאלות שכבר לא שואלים. כל זה זמין בכלל. טוב. אז מה הכוונה פה? אומר הרב. היחידים הנספים בלא משפט, שבתוך המהפכה של שטף המלחמה, יש בה ממידת, זה לא ממש מיטת צדיקים, זאת אומרת, דומה קצת. זכר לדבר יש, של מיטת צדיקים מחפר. איך? עכשיו הוא הולך להסביר. עולים הם למעלה, בשורש החיים. כן? על זה אמרנו, זה אתה יכול להבין את זה לגבי מלחמת ישראל שהיא צדיק מת, אז במובן הנכון שלנו, של הצדיקים מחפרים. אבל פה כשהוא מדבר לגבי מלחמת אומות העולם ואנשים חפים מפשע מתים, מה הכוונה פה? תכף, הוא הולך להסביר. אז עולים הם למעלה בשורש החיים, ועצמות חייהם מביא ערך כללי לטובה ולברכה אל כלל בניין העולם בכל ערכיו ומובניו. בואו נתחיל מהכן על הכבד. אני אתחיל במה שהוא לא אומר, כאילו כל. אחרי המלחמה, קטסטרופלית הזו, אנשים מסיקים מסקנות. תראה לאן הובילה אותנו הקטנות, התוקפנות, האגרסיביות, לחורבנו של עולם. אז יש מהם חשבון נפש כלל עולמי, ואז כתוצאה מהקטסטרופה של המלחמה, בונים מחדש את העולם על אושיות יותר נורמליים. זו הסברה רציונלית, מה שאני מסביר. זה מובן. אפשר להגיד, אדם הוא מגיע למצבים קריטיים, אז הוא מבין, רטרואקטיבית, הוא מנסה להבין מה הביא אותו למצבים האלו, אז הוא עושה תשובה והוא מונה חיים חדשים. וזה קרה בפועל. אדם שופר, כל מיני החלטות כלליומיות. למשל לבנות קודם כל איזה גוף שמארגן לכל כך, או לזה חבר העמים. הגוף הזה לא עשה שום דבר, חוץ מאשר להכיר בזכות ההיסטורית של המשחל הנהרת ישראל. זאת הוא נולד ומת. זו המצווה היחידה שהוא עשה. הכרת זכותם של ישראל, נהרת ישראל פי התלך. עכשיו הרב הולך להסביר, בפנימיות החיים, מה מתחפש, שיש כל כך הרבה הרוגים. כשאדם נמצא בתוך גוף, נכון שהיותנו בתוך גוף זה רצונו של הקדוש ברוך הוא, וזה אידאל. ומגמתנו היא לרומם את עצמנו יחד עם הגוף. כי להיות עליון בלי גוף זה קל. זה מה שטענו שרבנו למלאכים. מה, אתם רוצים את התורה, אתה רואה, בפירוש התורה לא בשבילכם. תו כבד אביך ותמיך אביך, אבא ואמא יש לכם. אז חוכמה גדולה לכבד אב ואם כשאתה ידום עליך אב ואם. כל החוכמה זה לכבד אב ואם כשיש אב ויש אם, ומתחילים להזדקן, והופכים להיות סינילים, ומשגעים לך את השכל, ובכל זאת לכבד אותם. זה כל האתגר. כנ"ל, לא תחמוד,
אז איך יצחד הריות בכלל? אז מה החוכמה שאתה לא חומד? יש לי יצחד הריות, אני לא חומד. וזה כל האתגר של החיים שלנו. שאנחנו נתונים בתוך גוף, עם כל מה שהגוף מושך לפי מטה, ולא להיכנע, להתחומם ולרומם את הגוף. כלומר, את אותן תשוקות, לא שאנחנו לא נתחל אותן, אלא נלטב אותן אל הטוב. לכל מגמת אל. אבל בפועל, אם אנחנו נעשה את זה פה מחקר סטטיסטי, ב-5,000 שנות קיומו של העולם, הרוב נחשבים. מי מגיע למדרגת הקדושה? שהוא יכול לחיות במלוא מובן המילה עם הגוף, כפי שהגוף מפיל אותו בכלל. כמעט רגוע. אז בפועל הגוף מהווה עבורנו מעין כדור עופרת שמונע מאיתנו להתחומם. עם כל העידן של להיותנו בגוף. אבל תחת זה כל העניין, אתה חייב להיות אלפיניסט, לטפס לגובה, ומחובר לכדור עופרת. וזה כל האתגר. עכשיו, תגיד אלפיניסט, מה דעתך אם עכשיו אני נתק אותך לכדור עופרת? יופי, יותר קל לטפס. זאת אומרת, במובן מסוים, כשאדם מת, הוא עושה אוף גדול. משתחרר. בגוף הזה ששיגר לו את השכל. עכשיו, המון דברים היית רוצה לעשות. אם אתה לא עושה אותם, אתה עייף, כי אתה משתוקק לדברים שפלים, שלא יודעים לך לעשות אותם. אתה אומר, תן לי יקרקו יום אחד בלי הבלמוח הזה, שאני לא יכול לעשות באמת את הדברים שאני רוצה לעשות, והגוף לא נותן. אז כשאתה מתנתק מהגוף, בפועל, זה גורם לך להתחוממות. לא שאנחנו שואפים למוות חלילה. אתם מדבקים בשם אלוהיכם, חיים כולכם היום. רצון השם הוא שנחיה בתוך גוף, זה אידיאלי. אבל בפועל, כשאנחנו מתנתקים מהגוף, אנחנו מתחוממים. עכשיו, היות וכל המשחק כולו מהווה רק מציאות אחת. זאת נשמה אחת זורמת בכל הגופות האלה. ולא רק עם ישראל, כל האנושות כולה מתחיה רק מחיים אחד. כל היקום כולו חי רק מחיי עולמים. כלומר, הכל אורגניזם. אם חלקיק קטן של אותו אורגניזם יתחומם, הוא מרומם יחד איתו את כל האורגניזם כולו. אם אני מזריק לך ויטמין באצבע, זה לא נשאר באצבע. בין רגע אחד זה מתפשט בכל הגוף, וכל הגוף שלך מתחזק, נכון? אז כאדם אחד מת, אנחנו מסתכלים על זה, חושבים, וואי, מסכן הוא מת. קטסטרופה. איזה מסכן הוא מת. הוא בכלל לא חושב שהוא מסכן. הוא באמת לא מסכן. לנו קשה הפרידה ממנו, אבל הוא לא מסכן בכלל. הוא נושם לרווחה. הוא לא מסכן בכלל, אז עכשיו, בכלל לא מסכן. זה היה סיוט בשבילו. הנשמה לא רוצה לרדת לתוך גוף, רק יש לו כופה עליה. הנשמה לא רוצה לרדת לתוך גוף. הוא מצווה עליה, את יורדת. זורק אותה מצנח, תקפוץ. אין לו שום חשב לרדת. ואיפה הוא נוחתת? נחיתה קשה מאוד. היא הייתה תחת כיסא הכבוד, נהנת מזיו השכינה, היא נוחתת בתוך טיפה סרוכה. משהו מגעיל. ושם היא צריכה לחיות, מסכנה. טוב, יש לה סבלנות, בעזרת השם, היא בסדר. הטיפש הזה מסביבי הוא יגדל, הוא יהיה לילד, ובאיזשהו שם יקבל שכל. אני אוכל איכשהו להתחיל לבטא את עצמי. כן, חלומות פז. לרוב היא לא מצליחה. לרוב הוא נשאר טיפש כמו חייב. סטטיסטית. תוך 6 מיליארד אנשים, רובם נשארים שטופים בזימה, בטיפשות, בעוול וכו' וכו'. והנשמה נחנקת. מתי כבר? הוא ישחרר מהמשימה הבלתי אפשרית הזו. אז היא נשמת לרווחה. כלומר, כשמלאך המוות מתקרב, הוא רק קורץ לה בעין, וופ! היא בורחת מיד בכיף. סוף סוף, חוזרים הביתה. המשימה הנוראה הזו. אז בפועל, זאת עלייה עבורה. כל פעם שלא ישמעו פה דברים לא נכונים, אנחנו, עם ישראל, לא שואפים למוות. יש דתות כאלה שמתאהבים את העולם הזה, מתאהבים את החומר, מתאהבים את הגוף. אנחנו
רואים איזה אידיאל שהנשמה תופיע בתוך גוף. מגמת כל המגמות עצמנו, אומרים את זה שלוש פעמים היום, ברוך אתה השם בחיי המתים. כלומר שהנשמה תחיל הנצח בתוך גוף. זה האידיאל. אבל אנחנו כל כך נרבים מהכישלונות, מחוסר היכולת להתבטא, שאנחנו מדוכאים ומתוסכלים לאי קיומו של האידיאל הזה, ולכן ברגע הראשון שמקבלים תור למשימה הזו, בשמחה רבה חוזרים הביתה. ובפועל זאת עלייה, כי היא מזוהמת בתוך כל הנפילות האלה. כן. כשהרב אומר שנשמה כאילו נושבת לרווחה, אבל כאילו הנשמה זה לא כאילו הבן אדם בעצם ש... מי אתה? אני החוויות והזיכרונות שלי. מה? החוויות והזיכרונות שלי. לא. לא? זה פסיכולוגיה זולה. אתה נשמה. הנשמה זה הקרנה האלוקית לתוכך. חלק אלו אני מעל. הנשמה שלך מופיע בתור רוח, והרוח מופיע בתוך נפש, הנפש בתוך גוף, אני הנשמה והגוף בתוך איזה חולצה לבנה, וכל זה מעטפות. המהות הכי פנימית שלך זאת הנשמה. זה אני. אני זה הנשמה, אני והראש יאללה. וכשהנשמה, שיאמר נכון, היא לא אישית, אלא היא קולקטיבית. היא כלל ישראלית. וחלק מהנשמה הזו קורנת לתוך אישיותך. קדושת הקשר שלך עם הכלל, זאת הנשמה שלך בהשאלה. זאת המהות שלך. והמהות הפנימית הזו שהיא כולה אלוקית, קשה לה מאוד את הרוף. היא לא מצליחה. והנפש לא תימלא, אומר הרמח"ל. משל, לבת מלך שהתחתנה עם כפרי. וכפרי רוצה לענג אותה בבוקר, מביא לה ארוחת בוקר. חמישה כוכבים של הכפר. כלומר, לחם שחור, גבינה מלאה, איפוש. אהובתי קרי, רואה את זה בא רק להקי. הוא לא מבין מה הסיפור, אז הוא הולך למדבר, ולעוד עוד אוכל ובכן. וכל מה שהיא לא יביא, היא לא יכולה להתקרב לכל את זה. למה? שהיא בת מלך. היא רגילה מתפריט של 100 כוכבים. אז כל ההנאות שהגוף מעריץ, הוא חושב שזה טוב וכו', שהוא מציע לנשמתו, היא ניגלת מזה, ואיפה שלא תימנה מכל אלה. תן לה משהו ששייך לנצח, היא מתלהטת, מתלהבת. אוכל, טיולים, כדורגל, זה לא מדבר לה בכלל. טוב, אם זה משמח את הגוף, אז היא תבוא יחד איתו כדי לשמח אותו, אבל היא בכלל, אין לה שום סיפוק לזה, שיהיה ברוך. אז היא מצפה שיום אחד הוא קצת יתחשב בה. כמו איש ואישה, שהוא רק חושב על עצמו אגואיסט. כל הזמן לוקח אותה לכדורגל, זה לא מעניין אותה כדורגל בכלל, היא אישה, זה לא מעניין אותה כדורגל. טוב, היא עובדת בעלה, היא סובלת, היא עובדת אותו כדורגל, כל מיני עיסוקים שמעניינים אותו. אבל הטמבל הזה, הוא ייתן לי פעם, שנייה אחת ביום להתבטא, למנה באמת את סיפוקיי, אז היא מצפה לשם. מתי הטמבל הזה שאני חי בתוכו, ייתן לי להתבטא. מה מעניין אותי? ייתן ירושלים, מקבל איתך עבור ישראל, אתה חונן על הדעת, 18 ברכות הם 18 תשוקות התמידיות של הנשמה. והיא מנסה, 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 אז לפעמים מצליחה, פה ושם צצים צדיקים, שהצליחו, זאת אומרת, אנשים שהצליחו לממש את עצמם. אבל הרוב, זה לא המציאות, הרוב הם לא מצליחים. זה לא אומר שהפרויקט האלוקי הוא לא ישים, פשוט אנשים קשה להם להתאמץ. אז בקיצור, בפועל, שברובם של אנשים, המצב הוא כזה. אותם אנשים שהם מתים, בפועל עבורם זאת עלייה, ולא ירידה. ומכיוון שהם מתרוממים, הם מרוממים יחד איתם את כלל העולם. בהיותם חלק אינטגרלי מהם. אז אם אדם אחד מת, אז זה מרומם מיקרון, אלפית של מילימטר, את כלל העולם. איך זה יתבטא? יותר רצון לטוב. בוא, עם שני אנשים, שני מיקרון. 100 אנשים, 100 מיקרון. מיליון אנשים, מתחיל להיות סנטימטר מתחומם. 10 מיליון אנשים בבת אחת, בפרק זמן כזה קצר של 5 שנים, 10 מטר. כל האנושות כולה מתחוממת. אז מיתת צדיקים מחפרת.
זה לא כבר צדיקים, תכלס. חפים מפשע, כמובן. שיש בתוכם גם צדיקים. יש גם רשעים וצדיקים, סתם. הפצצה היא עיוורת, היא פוצצת את כולה. כן. אחרי זה אני לא מבין משהו בגלל... בצד אחד אתה אומר שהיא נובעת מהכיס הכבוד וכו' וכו', אז זאת אומרת שהיא מצלם אלוקים. היא? מצלם אלוקים, אני שם עכשיו. אז כאילו בתוכה, בתוך פנימיותה, יש לה את הרצון השם האמיתי. והרצון השם שאנחנו יהיה כמו שאמרת, כן, אבל היא לא מצליחה. אבל היא לא מצליחה. אז זה פשע בשבילה. מה? אז זה פשע בשבילה. מה פשע? לחיות לעלות למעלה ובלי גוף, בלי הגוף. מה זאת אומרת זה פשע? אתה אומר שהיא שוקקת לחזור למעלה וכיסא הכבוד וכו'. היא אומרת, לא, אם זה הרצון השם שאנחנו נחיה בתוך הגוף. אבל רצון השם שתחיה בתוך הגוף ויותך צדיק, לא ויותך רשע. אין רצון השם שתחיה בתוך הגוף ויותך רשע. כן, בטח, אוקיי. אז תכלס, ממוצע כללי על פני רוחב העולם, זה רשעים. אבל זו הסתכלות חיצונית, היא צריכה חיצונית. לשאוף שהגוף... בפועל, הם לא עסוקים כל הזמן בתואר, הם עסוקים בתשובה רוב הזמן, בני אנוש. לא עפים, לא עפים פה את הרשימה. אז הנשמה נחנקת. זאת אומרת, היא נכשלה במבחן המציאות. אז היא לא תורמת בהיותה פה בתור גוף. היא הורסת את עצמה, הורסת את העולם, הורסת את העולם כולו. אז עדיף לה למות. אובייקטיבית, עדיף לה למות, כי היא נכשלה. עכשיו, כשהיא מתה, כשאדם מת, היא מתחוממת בפועל, ביחס למצבה. כלומר, תיאורטית יכלה להיות הרבה יותר עליונה ביותה בגוף. כלומר, תיאורטית מי יותר עליון? מלאך הוא ישראל. מה ישראל? מלאך אין בכוחו לחיות בגוף. אין לו כזו עוצמה שמסוגלת להתמודד עם... כוח המשיכה של הגוף. ולכן, כשהוא לא הפיל עליו, כזאת משימה בלתי אפשרית. הנשמה הישראלית יש לה את האופציה הזו. בפוטנציה. בפועל, כל היהודים במלאך כל הדורות, היו יותר עליונים במלאכים? ודאי שלא. לא נצפה לשונה על עם ישראל. לא. נגיד בשקט. לא. בסדר? אז נכשלים. אז הם לא מקדמים את הופעת השם. כשהם מתים, הם מתחוממים בפועל. לא מתחוממים כפי שהיה ראוי להתחומם יחד עם גוף. מעין עולם הבא. זה לא עולם הבא ממש בתוך גוף. מעין עולם הבא. דומה. זאת הוא דומה למה שצריך להיראות אדם עם גוף, בלי אותו בלי גוף. אדם טוב, נחמד, ישר, צדיק, אבל בלי גוף. אז זה לא חוכמה גדולה. בסדר, עדיף לא חוכמה גדולה ולהיות טוב, אשר חוכמה גדולה ולהיות חשע. אז בפועל זאת עלייה. עכשיו, אם בבת אחת, בפרק קצר של ההיסטוריה, של כמה נצחה, מלחמת העולם הראשונה, בשנות 1914 למניינם, עד 18, 4 שנים. תוך 4 שנים, עשרות מיליונים של אנשים נהרגים. עשרות מיליונים של עליות, שמרומים יחד איתם את כלל נשמות הדור. אבל כל עם חפים מפשע. עכשיו, זה מה ש... נגיד, 50%, אז איפה. לא עשרות, אז חצי עשרות. גם... זאת אומרת, לפי התמותה הרגילה, זה פי 10 או פי מיליון מהרגיל. זה מה שקורה בפנימיות החיים. כתוצאה מזה, זה מביא את האנושות לחשבון נפש. זאת אומרת, כל הסברות הרציונליות, הן נכונות. ואי אפשר לחיות בלעדן. זאת אומרת, כל מה שהמדע מציע בפנינו, חוקים, אחוזים אחד בשני, למשל, סיבה ומסובב וכו'. ודאי שזה נכון. אפשר לעלות על הדעת שאפשר לחיות בלי זה. אבל יש הבנה יותר פנימית, הבנה מוסרית, כבר הוא מסביר, שהיא מחוללת את הבנה הסיבתית. כלומר, אחרי שיש את העלייה הנשמתית, זה מביא את האנשים לחשבון נפש ולהבין מה יצא ממלחמה הזו, למה הגענו לכל זה. זאת אומרת, ההתעלות, התוספת החיים, באה לידי ביטוי בהכרות שונות. בסדר? חשבון נפש. כן. אז הבחינה הזאת של התרוממות זה רק בחפים מפשע, אבל לגבי צדיקים בעם ישראל... כל שכן. למה כל שכן? גם אם הם מתים, הם מתרוממים. כן, אבל... אתה אומר. אבל גם אם מתרוממים הרבה יותר טוב, זה תלוי בי זה צדיקים, אם זה משה רבנו או לא.
אבל אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא שם. כן, אבל גם אצלם שהם צדיקים גדולים באמת, אז הבחינה אצלם זה הבחינה שאמרו את הרבי זרע. זה מדובר רק על אדם הראשון, הדבר הזה. לא קיים. אדם הראשון, משה רבנו, למשל יש מדרש פלאי כזה, שמלאך המוות בא לקחת את נשמתו של משה רבנו. זה דרך כלל לא רגיל, הוא רק פורץ, הנשמה רצה, היא לא רוצה לצאת. זה מתואר, זה מופיע בתיקון לאלו שנה רבה, אם אני זוכר טוב. יש שם מדרשים, והם נסע לשכנע, לא רוצה, טוב, בוא נמה לצאת, מעולה. עכשיו כבר אני כזה, חתונה מלאה רומנטיקה נפלאה, וזה למה לעזוב את הגוף הזה? והוא חוזר מתוסכל ריבונו של עולם, תראה, נתתי לבן אברהם, הוא לא רוצה לבוא. תטען ככה, תטען ככה, ממש, זה דוק חם, חזק מאוד, בין מלאך המוות לבין נשמתו של משה רבנו, היא לא רוצה לצאת. טוב, משה רבנו בינתיים היה אחד. זאת לרוב, אנחנו לא במדרגות האלה. אז לכל בני אדם, לרוב, המיטה היא עילוי. אפילו משה רבנו? ואנחנו לא צריכים לשאוף למוות, צריכים עד הרגע האחרון לשאוף לחיים. ולחלל שבת עבור, אפילו שנייה אחת של חיים, כי כל השאר של חיים יש פוטנציאל של התעלות למרומים שהם לא ניתנים ללא גוף. אבל בפועל, לרוב, זה עילוי. אפילו משה רבנו חטא, לא? כן, אבל... בסדר, בסוף, אתה רואה שהנשמה יצאה, הוא לא נשאר. אבל זה לקח זמן, יחסית לאנשים אחרים. טוב. עכשיו, 10 דקות, אני אנסה לגמור. אחרי שהבנו את זה, המשך הוא כאן. אז יש בה מידת צדיקים המחפרת, אז עולים הם למעלה, אותם חפים מפשע, אותם צדיקים, בשורש החיים, ועצמות חייהם, זאת אומרת, זה שהחיים שלהם התעצמו עכשיו, מביא ערך כללי לטובה ולברכה על כלל בניין העולם. בכל הרחב ובדם. זה משליך את אותותיו, כל הפנים השונים של המציאות. הכל מתחומם. ואחר כך, כתום המלחמה, מתחדש העולם ברוח חדש. אנחנו נפגשים בעולם חדש, עם החלטות חדשות וכו'. אנחנו רואים שזה לא חדשות מי יודע מה, זה יותר טוב מה שהיה לפני זה, אבל עדיין לא מי יודע מה, עובדה, מעט זמן אחר כך פרצה מלחמת העולם השנייה. זאת אומרת, לא לחשוב, כשהרב אומר, העולם מתקן, זה אומר ש... טיפ טופ למחרת הכל מופלא, הכל פרוגרסיבי. מתחילים מכיוון של טוב, ועוד פעם משבר. ואחרי המשבר השני, סוף סוף, כמה תגיד את זה. מתחדש העולם ברוח חדש ורגלי משיח מתגלים ביותר. עכשיו, ולפי ערכה של גודל המלחמה, טוב, ככל שהמלחמה יותר קטסטרופלית, ככל שיש יותר אומות מעורבות באותה מלחמה, בכמותה ואיכותה, קשה לשמוע את המינים האלו, איכות של מלחמה. זאת אומרת, כמות, זה מבחינה כמותית, איכות מבחינת השכלול של ההרס. האם זה סתם עם חרבות, או עם פצצות, עם פצצות אטומיות, לא יודעים, כולי. אז ככל שמצב הוא יותר חמור, ככה תגדל הציפייה לרגלי משיח שבא. כל זה הוא יסביר בהמשך מה ההיגיון עומד מאחורי זה. לא, איכות, זה לא יכול להיות את ההרווח ש... לא, של ההרס עצמו, של המלחמה, לא תוצאות המלחמה. ככל שהמלחמה הייתה גדולה בכמות ובאיכות, ככה הצפייה היא גדולה. באיכות זה לא יכול להיות משהו ארצי נגיד. כן, שכלול. נשק יותר משוכלל, יותר איכותי. עכשיו, זה באופן תיאורטי תמיד. עכשיו הוא נותן פסק לגבי מה שקורה בדורנו. מלחמת עולם של עכשיו, ציפייה נורא גדולה ועמוקה יש לה. שום ייאוש. רק דבר טוב יצא מזה. מצד אחד חורבנו של עולם המקולקל שהיה עד כה, אבל במקביל לזה, מצורף לכל גלגולי הזמנים והוראות קץ המגולה של התיישבות ארץ ישראל. במקרה כביכול, מקרה אותי רק מהשם, חורבן של הסיביליזציה הגויית בראשית הניצנים בארץ ישראל. עם ישראל חוזר לארצו, וארץ ישראל נזרעת ונותנת פירותיה בנפח. כי זה הסימן של הגאולה, וזה רצה לנדרים של יקרת. לכן, בדעה גדולה, היא דרוש דעה עמוקה כדי להגיד מה שאני הולך להגיד. זה לא סתם אקסטזה. בגבורה עצומה,
גם זה דורש גבורה. על פניו, הכל קטסטרופה, הדם נוטף בכל מקום. וצריך גבורה, להתגבר, זאת אומרת, על המראות הזוועה, שבוודאי פועלות על מצבי הרגש והנפש וכו', צריך להתגבר. ובהיגיון עמוק וחודר, בתשוקת אמת וברעיון בהיר, צריכים לקבל את התוכן הניסה של אור השם המתגלה. בפעולה נפלאה, נפלאה מלשון פלא, פלאי. אנחנו לא מבינים, אנחנו פועלים. למה הוא צריך כדי להביא את הטוב לעבור במעבר כל כך חשוב, כל כך נורא? המתגלה בפעולה נפלאה בעלילות המלחמות הללו בייחוד. עכשיו אנחנו אומרים כל יום בתפילה, כדי לחזק מה שהוא אומר. בעל מלחמות זו רצת דקות. המלחמות לא קורות במקרה, רק שהוא יוזר את המלחמות. הוא בעל המלחמות. הוא גורם שהישות הלאומית הזו תתחכך עם הישות הלאומית ותתפוס מלחמות. כי הוא יודע שהחיקור אנשי הישויות האלו יוליד משהו חדש בעולם. וככה הוא מצמיח ישועות. על ידי המלחמות הוא מצמיח ישועות. כזה ברוך הוא. בעל מלחמות זורע צדקות, מצמיח ישועות. המלחמה עצמה היא מתחילה לזרוע זרעים חדשים שיופיעו יותר צדק בעולם בהמשך. ויביאו ישועה. ויביאו רפואה. בורא רפואות. נורא תהילות. אדון הנפלאות. הוא פועל באופן פלאי, מעל השגתנו. אנחנו לא מבינים שאנחנו באמצע הבוט של המלחמה, לא יודעים לאן זה יוביל. והקשור מחדש בטובו בכל יום תמיד נעשה בראשית. זאת התחדשות העולם. זה נראה חורבנו של העולם, למעשה זאת התחדשות העולם. כמו כל גרעין, שכדי לצמוח הוא צריך להירקב טוטלית. זאת הקליפה הקשה מונעת בכוח הצמיחה לצאת הפועל. צריכה להירקב, והכל נמחק. אז כוח הצמיחה, אחר כך ייתן ארז הלבנון אם צריך. וככה אור חדש על ציון העיר ונזכה כולנו מהרה לראות. רק שתבינו מה שאמרתי בגודל לגבי האופטימיות. היישוב בארץ ישראל הוא בעיקר היחי המתפלא חנוכה קראו לזה. היא מיהדות חוץ לארץ. כשפרצה מלחמה, ניתק הקשר בין יהדות העולם לבין ארץ ישראל. לא הייתה גישה וכו'. גרו מרעב, רק בירושלים מתו 20,000 מרעב. והתייאשו, וזהו, נגמר. היה לנו חלום של שיבת ציון וכו'. אפיזודה חולפת, הכל ייגמר. עד כדי כך שיושב ראש הסוכנות העולמית הוא התייאש טוטלית בכל המפעל. ניסינו, חלמנו, אבל הנה, הכל נגמר. אין כסף. היהודים גובים רב בארץ ישראל. איך נראה זה גומם? יהדות העולם, קודם כל, טכנית אין גישה, וגם הם בעצמם, בהצרות שלהם, אין להם זמן עכשיו להתחיל לחשוב על היהודים בארץ ישראל. אז הוא התייאש. אומר טוב, הוא התחיל לסגור את משרדי הסוכנות בכל העולם. כשהוא החליט את ההחלטה הנוראה הזו, אחד מסגניו אומר לו, רגע, איך שתעשה את זה? יש פה לא רחוק מפה בלונדון, רב אחד שאומרים עליו שהוא מיוחד. תלך אליו. עזוב רבנים, הרבנים בחייך. האדם החילוני כופר כמו כולם. לחצו, לחצו, טוב, בסדר, אני אלך. הוא מספר על עצמו. הגעתי לשם, זה היה בלונדון. פותח את הדלת. אני רואה אותו רחון על צפיו. לא מעיז להפריע. אני ראיתי אור אדיר, עופף אותו. ככה הוא מתאר, אדם חילוני לחלוטין. לא יעשתי להפריע לו. אני הרגשתי אופטימיות אדירה. זורחת ממני. זה נתן לי כוח מחדש. וחזרתי למלאכה. וחזרתי בהחלטתי הנוראה לסגור כל משרדי הסוכנות. זאת אומרת, זה היה כל כך בולט, כל כך נובע, אופטימיות אדירה. גם אנשים שטחיים לחלוטין חשו את הדבר הזה. ואני ממליץ לכם לעבור על איגרות ג' שהם נכתבו בתקופה הזו. מלא מלא איגרות בנושא הזה. איך בביטחון מוחלט, זאת אומרת, ללא כל היסוס,
הדבר הזה יוליד רק טוב, לישראל ולעולם כולו. טוב, פסח כשר ושמח.